לדבר על האריזה, למשל, על הפרשה. לא דיברנו על זה פעם, אז יצא דינה בת לאה, אתה זוכר? כן. זה לא בעל החיים, זה בעל פה. זה האריזה והאכילה. בפרשת השבוע, ותצא דינה בת לאה, אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. וירא אותה שכם בן חמור אחיוי נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויניה. אז המשך הפסוקים, מה שקרה עכשיו שלקח אותה שכם בן חמור, רש"י אומר שיעקב אבינו נענש, כי אם היא הייתה מתחתנת, דינה והוא שם אותה בטבעה, שעשיו תראה אותה. כי אם הייתה מתחתנת עם עשיו, אולי הייתה מחזירה אותה בתשובה. אז מכיוון שהוא לא נתן אותה לעשיו, לכן הוא נענש והיא נפלה ביד שכם. המשך הפסוקים פה, כשיעקב שמע כי טימא את דינה ביתו, הוא שמע מה שקרה, והחריש יעקב עד בואם. מהפסוקים משמע שהוא אפילו לא לקח ללב, לא יפה, רק שתק. הבת שלו, מה שקרה עכשיו לבת שלי, חזון מעוברת. לא היה אכפת לו, החריש יעקב עד בואם. בני יעקב באו מן השדה כשומם, והתעצבו אנשים מאוד, ואיחר עליהם כי לבנה עשה בישראל, וכן לא יעשה. זה פלא, איך שיעקב אבינו לא לקח את זה כל כך ללב, לא התרגש מזה. והבנים שלו, בני יעקב, שמעו שטימא דינה ביתו, היו מאוד בכעס. ועוד דבר שהגמרא אומרת, וישכב אותה ויענה מביאות הרבה. רש"י מסביר בגמרא, ויענה מביאות הרבה, שהיא רצתה להיות איתו עוד. והוא לא רצה, זה היה ויענה שהוא לא רצה להיות איתו יותר. הגר"א שם משנה את הגרסה, הוא אומר ויענה בביאות הרבה. אבל לפי שרש"י מפרש, זה מי ביאות הרבה, שהיא רצתה להיות איתו עוד, והוא לא רצה. אז שואלים כל האחרונים, מה זה עשית עכשיו משכם, שהוא פרוש, תראו שהוא צדיק, והיא פה... מסביר על זה האריזה, שדינה הייתה הגלגול של אמא של אברהם אבינו. היא הייתה צריכה לרדת בגלגול עוד פעם, כי היא הייתה נידה בזמן הלו, ותרח באה לבעל כורחה, ומזה נולד אברהם אבינו. אז הפגם שהיה, פגם רוחני הזה, זה נשאר, והשם רצה לברר את זה, ירד אחרי כמה דורות, ירד בדינה. אז הוא אומר באמת, יעקב רצה לקרוא לה נידה, בשביל זה היא באה לעולם הזה. אבל מכיוון שזה לא זה, קרא לה דינה. אבל זה אותו עניין, אותו... מכיוון שהייתה כך, אז כדי להוציא ממנה את הטומאה, היא לא יכלה להתחתן עם אדם רגיל. אז הייתה צריכה ללכת אחד עם אחד כזה רשע, שכתוב, ותהי נידתה עליו. אז מסביר אז בכתבי האריזה, שאם יש קשר ביניהם, אז היא לוקחת ממנו את הניצוץ הטוב. הוא מסביר שם שזה כמו אבן שואבת, שהקדושה נמשכת לקדושה. אז הקדושה שהייתה בו, ברשע, הייתה נמשכת אליה, והטומאה שלה הולכת אליו. אז זה מה שכתוב פה בפסוק, ותדבק נפשו בדינה בת יעקב. דינה הרגישה שהנפש שלו, הניצוץ הטוב, הקדושה שהייתה בו, נמשכת אליה. אז היא רצתה להיות איתו. רצה להוציא את הבירור, לגמור את ה... בשביל זה ירדה לעולם הזה, להשלים את התיקון. אבל הוא ראה שזה מה שקורה, הוא תהיה נדתה עליו, הוא ראה שהוא נשאר בלי קדושה, אז הוא כבר התחיל לגמגם בבדל, כבר לא רצה יותר. והיא רצתה שימשיך כדי שיקח ממנו את כל התרומה ממנו. אז מה היה בו הניצוץ של הקדושה? אז האריזה אומר שבהמשך הפסוקים כתוב, והארץ הנה רחבת ידיים לפניהם. רחבת זה רבי חנינא בן תרדיון, ראשי תיבות. שהנשמה שלו, הוא יצא, הוא היה גלגול, שהוא יצא מיוסף, שזה היה מעשה של דינה. כי דינה באמת נתעברה ממנו משכן, ונולדה בת, אסנת, בת פוטיפרה. זה כמו שכתוב במדרש, את הבת יעקב אבינו שם לה קמאה, ושם אותה שם תחת אחד הזיכים, וכן כתבו לה אסנת, לשון סנה. שם אותה שם, והוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא בסדר, היא תחזור ותדבק בנו. אם לא, הוא לא יכול לדעת אם היא לגמרי קדושה או לא. יעקב הייתה מיתתו שלמה. כל הבנים שלו זה כבר זרע, הקודש, כולם קדושים. הוא לא ידע מה עם אסנת, אם זה לגמרי התבררה, לגמרי בצד הטוב או לא. הוא שם אותה שם עם קמאה, שם הקודש,
זאת אומרת, אם השם רוצה, שהיא שלמה בשלמות, תחזור אלינו. אם חס ושלום לא, אז מצא אותה פוטיפרה, ואחרי זה שיוסף, כתוב בנות צעדה על אשור, שכל הבנות של מצרים היו זורקות על יוסף את התכשיטים שלהם, שיסתכל עליהם. היא לא היה לה כלום, לא סנת, זרקה את הקמאה. הוא ראה את זה, הוא הכיר את זה, שזה יעקב אבינו, הוא התחתן איתה, נולדו לו מנשה ואפרים, מהם יצא רבי חנינא בן תרדיון. אריזה לא אומר שמה שזה נשמה גבוהה שיצא, והוא לא אומר מי. מביאים את זה אחרי זה, החידה, באיזה מקום גם כן, הולכה עם הקדוש, רבי חנינא בן תרדיון. אבל אריזה היה נראה כאילו שהוא מעלים משהו, נשמה גבוהה מאוד, והוא לא אומר מי. אריזה בעצמו. אז חשבתי על העניין הזה שזהו בעצמו, אריזה. הוא רמז על עצמו כשהוא היה משיח בן יוסף. בתפילה שם, שהוא מדבר באחד מהברכות שם, זה בשמה התפילה, הוא מתפלל על משיח בן יוסף, שיחיה ולא ימות על ידי ארמילוס רשיעה. זאת אומרת, זה מי שאריזה פרשוט שהוא מתכוון על עצמו, שהוא היה משיח בן יוסף. הנשמה הזאת, בן יוסף, זה יצא מהאסנת. שהיא הייתה מהניצוץ הטוב שהיה בשכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לו בחירה ליעקב אבינו. היא צריכה להיות בידי אחד כזה, שיש בו ניצוץ טוב, זה עבודת הבירורים. שהטוב שיש בו יעבור אליה, והטומאה שיש בה תדבק אליו. אז הייתה בחירה ליעקב או עשיו, או אחד אחר. עשיו, זאת אומרת, זה השבח, על לאה אומרים, ועיני לאה רכות, תמיד היא הייתה בוכה, שמא תיפול בחלקו של עשיו. אז זה הפה למה? היא לא יכולה להחזיר אותו בתשובה? אז היא, האמא, לא יכולה להחזיר אותו בתשובה. אברהם אבינו לא הצליח, ויצחק לא, ויעקב לא, רק זאת דינה תוכל להחזיר אותו בתשובה. ומכיוון שיעקב לא האמין בזה, לכן הוא נענש. אז ההסבר הוא באמת, שלאה לא רצה ליפול אצל עשיו, כי לא שייכת לזה בכלל. אבל דינה כן הייתה לשייכות. אז אם יעקב היה נותן, אם הייתה הולכת עם עשיו, אז אולי, הכוונה להחזיר אותו למותר, הכוונה להוציא ממנו את הניצוצות הטובות שהיו בו, ואז היה נשאר רק פסולת, והקליפה לבד אין לה שום קיום. הקליפה, כל החיות שלה זה רק אם יש לה איזה ניצוץ מהקדושה. אם קליפה בלי שום קדושה לגמרי, אין לה שום קיום, כי אם יש דונה מפני אש, שום דבר לא. מדבר לספרים שהמבטים עלי הארץ חמאס, בדון המבול, כי... בשמות שין דלת יוד, אז השם שין, שם השם, נחש, כתוב יש בו מאותיות הקדושה, שין דלת יוד, והנון, שם אדני, הקליפה שיש בו זה החטא. אותו דבר המלאך, שאומרים את השם שלו, סמך מם. אז השם שלו, החלק השני זה א' ל', קדושה, והקליפה זה סמך מם. זאת אומרת, האותיות האלה, חטא, מם וסמך זה קליפה, בלי שום קדושה. תקוש, ואתי מלא ארץ חמאס, שהיה רק קליפה בשביל זה, אז אין שום תיקון, השם היה צריך להרוס את העונה. זה עכשיו הקליפה של הדור הזה, גם כן החמאס, שהשם ישמיד אותם מיד. זה רק קליפה בשום קדושה. אז מה שקרה עכשיו לשכם, מכיוון שהיא הוציאה מאותה הקדושה, אז הוא נשאר בלי כלום, לכן מיד, ואי ביום השלישי, כבר נהרגו כולם, גם הוא. כי בלי שום קדושה אין לו שום דבר מה לעשות בעולם הזה. אז אם היא, דינה, הייתה נופלת אליי ביד עשיו, הייתה מוציאה ממנו את הניצוץ הקדושה שיש בו, נשמות הגירים שיצאו ממנו, הרבה, ונותנת לו את הקליפה, אז אולי כל הסדר ההשתלשלות המשתנה, של השתלשלות עם ישראל. הניצוץ הקדושה שהיו בו, בעשר, הגמרא אומרת, בבני ברק של המן, לימדו תורה בבני ברק. המן זה היה, יצא מאליפז, יצא מהקדושה. הניצוץ הקדושה, שהיה בו זה בני אמן שהם חזרו. וכמה נשמות גירים, אונקלוס הגר, נרון קיסר בעצמו, כמו שנפק איגר וגייר ויצא ממנו רבי מאיר. אתם מביאים הדרשנים גם כן לפרשה הזאת, וירא יעקב מאוד ויצר לו. אומר רש"י, וירא, הוא פחד שמא יהרג, ויצר לו שמא יהרוג הוא את אחרים. כך אומר רש"י. מה פשוט אחרים? שיגיד שיהרוג את אחיו, מה זה אחרים? הגמרא אומרת, מן אחרים זה רבי מאיר. ובפסוק האחרון רש"י אומר, אלוף מגדיאל, מגדיאל זו רומי. רומי יצא מעשיו. זאת אומרת, רבי מאיר יצא מעשיו. אז יעקב הוא פחד, לא על עשיו שהוא הורג. שמא יהרוגו את אחרים, כי עדיין עשיו לא נולדו לו ילדים, ועתיד לצאת ממנו רבי מאיר, אז זה הוא הרגיש צער.
זאת אומרת, היו ניצצות קדושה בעשיו, שאחרי זה התברכו ועלו. אליפז נולד לפני, לא? אה? אליפז נולד לפני. לא יודע ממה הוא יצא או מה ש... אומר, אבל יעקב פחד, כנראה זה מהשניים, לא יודע אם זה יחשב. אליפז לא פגשת יעקב? כן, אבל מאליפז, איך שיצא בסוף רומי, אני לא יודע באיזה סדר. לא דווקא עמלק ישר, זה סעיר, בני סעיר אחורי. אלוף מגדיאל, צהלו רומי. ומגדיאל מאז אחרי זה. שמי יצא רבי מאיר. זאת אומרת, אני צריך את הקדושה שהיו בעשיו, אם דינה הייתה איתו, יכלו להתברר דרכה. ואז הסדר היה אחר, השם אמר לו, אתה לא רוצה עשיו? אז נפלה ביד שכם. אז יעקב אבינו, הוא ראה את כל זה. שזו הכוונה העליונה, זה מה שהשם רוצה. לכן היא ירדה לעולם הזה דינה, לברר את הבירורים. זה מה שהשם רוצה, אז זהו זה. לכן, והחליש יעקב עד בועם, הוא לא לקח ללב כל כך הרבה. אבל בני יעקב, שהם באו, הם לא ידעו את כל העניין הזה של סדר ההשתלשלות. לכן הם, והתעצבו, ואיחר להם מאוד, היו מאוד מאוד בכעס, ועשו מה שעשו. זאת אומרת, כל דבר יצא איך שהשם רצה. זה העניין של משיח בן יוסף, שזכינו לזה על ידי כל ה... שדינה הייתה עם שכם, והוציאה את הניצוץ הקדושה שהיה בו, שזה משיח בן יוסף. זה עתיד להיות גם כן עד הגאולה שלנו. אמן. עוד עניין כזה דומה לזה משהו, על... בעניין שכתוב, מה שהיה הסיפור של פורים, כתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בעיני בשמי מלכי של איש ימיני, אז הגמרא שואלת, מה פירוש, איש יהודי, או שהוא היה ימיני, משבט יהודה או משבט בנימין? אז הגמרא אומרת, שהוא באמת היה, זה הפסוק הזה, כנסת ישראל טוענת לפני הקדוש ברוך הוא, הוא היה משבט בנימין. אבל הטענה שלנו, כל זה נגרם, שהאמן רצה להרוג את היהודים, רק בגלל איש יהודי, ואיש ימיני, בגלל יהודה ובנימין. בנימין זה היה שאול, שהשם אמר לו להחליט את כל זרע המלאק מאיש ועד אישה, עד עולל ועד יונק את כולם, והוא השאיר את הגג חי. באותו לילה שהוא נשאר חי, הוא היה עם... נולד ממנו בן. זה מה שהיה מתגאה תמיד אמן, בן עמדת הגגי. זה הסבא של סבא של אמן. אז אם הוא היה שומע, היה הקדוש ברוך הוא, משמיד אותו באותו רגע, לא היה נולד המן, לא היה כל הצרות. אז כנסת לא אומר לכם ברוך הוא, ראה מה שעשה לי איש ימיני. כל הצרות האלה נגרמו בגלל ששאול השאיר אותו לחיות. ומה עשה איש יהודי? אז כתוב שאיש יהודי זה היה שימי בן גרה. והוא כללה נקללה נמרצת, שיוצא נגד דוד המלך. אז יואב בן צוריה, שאל רשות מדוד המלך, אמר, תן לי רשות ואני אהרוג אותו, אני אמלול אותו בין האצבעות. ודוד המלך אמר לו, תן לו לחיות, כי הוא צריך עדיין ללדת ילדים. ודוד המלך, לפני ההסתלקות, הוא אמר לשלמה שהוא יהרוג אותו. והורד בעצבתו בדם שאול, את שימי בן גרה. הוא כבר ילד, הוליד כבר ילדים, אז כבר אין לו מה לעשות פה. מי יצא ממנו? מרדכי. מרדכי בן העיר בן שימי בן קיש, קיש שמיני. יצא בן שימי, מזרע של שימי. אז זאת אומרת, גם מרדכי היה השם, כאילו בעניין הזה של ה... גזירת המן. על כל פנים, שם ראינו שעניין של הצדיקים שראו מה שיהיה עד סוף ההשתלשלות, ולפי זה ניהלו את העניינים שלהם. הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, כמו שאמרנו קודם, שהשם רואה מה זה החמאס, מה זה הקליפה, שבוע הייתה כל המלחמה הזאת, שהשם יחליט את כל שונאי ישראל, ונזכה לגאולה בקרוב ממש. אמן. עזרת וברוך.